שלום לכם, ברוכים הבאים לשיעור. היום אנחנו נלמד על הקשר הכימי. נושא הזה במדעים של כיתה ט'. לי קוראים נמרוד, אני מורה למדעים וגם לביולוגיה. והיום אנחנו נלמד על הקשר הכימי. נתחיל ברקע לקשר הכימי, על כוחות משיכה וכוחות דחייה חשמליים. נמשיך לסוגי קשרים כימיים שונים. ובסוף נדבר גם על יכולת הקישור של האטום עם אטומים אחרים. נתחיל בנושא הראשון, כוחות משיכה וכוחות דחייה חשמליים. אז בהתחלה אנחנו נדבר על דברים שאולי אתם כבר יודעים. אם לא, זה בסדר, שוכחים, זה קורה. אפשר גם לצפות בשיעורים של כיתה ח' על מבנה האטום, ולהיזכר. אבל בקצרה, בכל זאת, כי אנחנו רוצים ליישר קו, ידע קודם בסיסי. האטום הוא יחידת המבנה של כל היסודות. אוקיי? זאת אומרת, בעצם מדובר ביחידה הבסיסית, שכל יסוד שאנחנו ניקח, אם נגיע לחלקים הבסיסיים שמרכיבים אותו, נגיע לאטומים. האטום הוא החלקיק הקטן ביותר, של יסוד כימי השומר על תכונות היסוד. למשל, אם אני לוקח גוש זהב, כן? וזהב זאת מתכת, מוליכה חשמל, יש לה עוד כל מיני תכונות, אז בין אם אני אקח מטיל זהב שלם ואני ארגיש טוב עם עצמי, או אם אני אקח אטום בודד, גם לאטום הבודד יש את התכונות כמו לכל המטיל זהב. האטום הוא קטן מאוד, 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 מאוד. כמה קטן מאוד. אנחנו נראה עכשיו איזושהי הדמיה שלקוחה מאתר שמופיע בתחתית המסך. אתם מוזמנים להיכנס בעצמכם ולשחק איתה. מה שהדמיה הזאת מראה לנו בעצם זה בכמה סדרי גודל אנחנו צריכים לרדת, כן? או להיכנס, לעשות מה שנקרא זום אין, בשביל להגיע לגודל של האטום. אוקיי, אנחנו בהתחלה נמצאים בעצם בגודל של בן אדם, של כדורעף, כן, תולעת ענקית, ובעצם זה מטר. עכשיו אנחנו נכנסים לעוד סדר גודל, זאת אומרת יורדים פי 10 בגודל. אנחנו רואים דברים בגודל של מטבע, פול קפה, ג'ולה. נכנסים עוד יותר פנימה, כן, עוד סדר גודל, פי 10, עוד אחד. אנחנו כבר בגודל של מילימטר. אז אנחנו רואים דברים קטנים ממש, כמו גרגר מלח או גרגר חול, עובי של נייר. ואנחנו נכנסים עוד יותר פנימה. עכשיו אנחנו כבר בפי 4 בקטנים יותר. זה כבר גדלים שאנחנו לא נוכל לראות בעין. ובאמת אנחנו רואים למשל סוגים שונים של תאים. ואנחנו נכנסים עוד פנימה. אנחנו כבר מגיעים לרמת המיקרומטר, כן? שזה 1 חלקי מיליון. של מטר. פה דברים ממש קטנטנים, נגיפים, דברים באמת אין. בעין בטוח לא נוכל לראות, כבר מגיעים ל-DNA, וממש אנחנו כבר מגיעים לפי 8 ופי 9 יותר קטן, בגדלים של ננומטר, אז אנחנו נתחיל לראות את האטומים. אוקיי? וגם זה, אפילו בתוך האטומים יש חלקים שהם קטנים עוד יותר. אז זה קטן מאוד מאוד מאוד, כן? תזכרו, כל פעם נכנסנו פי 10 ופי 100 ופי 1000. האטום, מבחינת המבנה שלו, אז אנחנו מדברים פה על מודל. אוקיי? מודל, כלומר, אף אחד מהחוקרים לא הצליח להקטין את עצמו, לגודל של אטום ולראות אחד מול העיניים שלו, אבל כן באמצעות ניסויים ומתודה מדעית של שנים, הצליחו להגיע למודל שאנחנו רואים פה בשקופית, שמתאר את איך נראה האטום. והמודל הזה, אנחנו רואים שיש לנו בעצם מין ענן אלקטרונים, שבמרכזו יש אזור זעיר שמכונה גרעין,
אוקיי? והענן אלקטרונים הזה הוא בעצם מרחב שבו נמצאים אלקטרונים שנמצאים סביב הגרעין. אוקיי? זה נקרא ענן, אבל זה לא באמת ענן, זה פשוט איזשהו מרחב מסביב לגרעין שבו אנחנו נמצא את האלקטרונים. והגרעין שאנחנו מסתכלים עליו, הוא מוגדל לנו כאן בשקופית שזה יהיה ברור, מורכב משני סוגים של חלקיקים. יש פרוטונים שיש להם מטען חשמלי חיובי פלוס, נויטרונים שהם חסרי מטען. אוקיי, ופה באיור אנחנו רואים, כן, רק שנייה שזה יעזור לי, כן. אנחנו רואים את הנויטרונים שאין להם מטען, ואת הפרוטונים שהם סימנו עליהם פלוס כדי שנראה שיש להם מטען חיובי. מסביב לגרעין בענן האלקטרונים הם בעלי מטען שלילי, אנחנו רואים את המינוס. עכשיו, מה זה אומר מטען חיובי, מטען שלילי? זה ברור שבאטום עצמו אין סימון פלוס ומינוס, רק בתמונה פה. מה זה אומר בעצם? הפלוס והמינוס עוזרים לנו להבין איזה כוחות משיכה יש בין החלקיקים. מה הפירוש? אם אני אקח שני מטענים, אוקיי, שני גופים בעלי מטען חשמלי זהה, בין אם זה שניהם בעלי מטען חיובי או שניהם בעלי מטען שלילי, כמו שאנחנו רואים פה, בעצם פועלים ביניהם כוחות דחייה. אוקיי? הם רוצים במרכאות להתרחק אחד מהשני. לעומת זאת, אם אנחנו נפגיש שני גופים בעלי מטען שונה, אז ביניהם יהיו כוחות משיכה. הם רוצים במרכאות להיפגש. אני אומר רוצים, זה לא בהכרח שיש להם רצון או מודעות, זה פשוט הכוח הפיזי, פיזיקלי שפועל עליהם, בלי להיכנס לזה יותר מדי, זה עיקרון שצריך לדעת. ובכן באטום, ברמת העיקרון, שני אלקטרונים, בגלל שהם בעלי מטען זהה, ידחו אחד השני, וכעיקרון כן, גם פרוטונים ידחו אחד השני. תכף נראה למה בגרעין הפרוטונים בכל זאת צמודים ולא דוחים אחד השני. אבל עדיין חשוב לזכור שאם שני גופים בעלי אותו מטען ייפגשו, הם ידחו זה את זה. חוץ מזה, בין הפרוטונים לאלקטרונים דווקא יש כוחות משיכה. אז על אף שיש פה פרוטונים שדי צמודים אחד לשני, למרות שאמורו להיות ביניהם כוחות דחייה, הסיבה היא שבגרעין יש כוח חזק אפילו יותר מהכוח שאמור לדחות אותם, והוא שומר בעצם את הפרוטונים האלה ביחד, זה נקרא הכוח החזק. אם זה מעניין אתכם, אתם מוזמנים להיכנס לאינטרנט, לקרוא על זה קצת, לא נתעכב על זה כרגע. אוקיי, אז בראייה כללית, הגרעין, אם אנחנו מסתכלים על הגרעין של האטום, כן, יש פה עוד פעם איזשהו מודל של אטום, אנחנו מסתכלים על הגרעין, אנחנו רואים שהגרעין הוא בעל מטען חיובי, אוקיי? יש בו נויטרונים שלא משפיעים על המטען, ופרוטונים בעלי מטען חיובי, ולכן הגרעין כולו אפשר להגיד שהוא בעל מטען חיובי. האלקטרונים, הענן האלקטרונים, הוא בעל מטען שלילי. שימו לב, כן, למה האלקטרונים לא פשוט נצמדים לגרעין? זה בגלל שהם נמצאים בתנועה, אוקיי? בגלל שהם נמצאים בתנועה כל הזמן, אז הם לא נמשכים עד לגרעין, אלא יש להם גם תנועה במרחב. הם כן, אבל הם ימצאו יחסית רוב הזמן קרוב לגרעין, בגלל המשיכה שלו, בגלל כוחות המשיכה האלה. אוקיי, זה היה ידע קודם בעיקר, אבל מאוד מאוד חשוב, קריטי להבנה, לאיך בעצם נוצרים קשרים כימיים. אנחנו נדבר על שני סוגים של קשרים. הקשר הראשון שנדבר עליו הוא קשר קווולנטי. כן, קשר קווולנטי או קשר שיתופי. מדי פעם נשתמש במינוח העברי, מדי פעם בלועזי, תדעו שזה אותו דבר. אז קשר כזה, קשר שיתופי, קשר קווולנטי, בכלל, קשרים כימיים, אנחנו צריכים להגיד, הם נוצרים בין אטומים, בין אטום אחד לאטום אחר. אוקיי? זה בעצם הדרך של אטומים להיות מחוברים ביחד. יש לדבר הזה השפעה משמעותית על איך החומר, איזה תכונות יש לחומרים, כן? בזכות הקשרים האלה. ובעצם הרבה מאוד חומרים בטבע יש
בין האטומים איזשהו קשר. ורק בעצם הגזים האצילים, אם אתם זוכרים מכיתה ח', אנחנו נזכיר אותם בהמשך, רק הם היחידים בערך, כמעט אולי היחידים שאנחנו נמצא בטבע, לא קשורים לאף אטום, בודדים בעצמם. אוקיי, חזרה לשקופית הזאת. אז קשר שיתופי, קובלנטי, אחד המאפיינים שלו זה שהוא נוצר בין אטומים של על מתכת במולקולות של יסודות. אוקיי, למשל אנחנו רואים פה מולקולה של חמצן, יש פה טעות, זה אמור להיות O2, לא H2. חמצן הוא על מתכת, תכף אנחנו נראה את זה בטבלה המחזורית, ויש פה באמת מולקולה של היסוד חמצן. CO2, לעומת זאת, כן, זה תרכובת מולקולרית, זה לא יסוד, ובאמת קשר שיתופי יכול להיווצר גם בין אטומים של תרכובות מולקולריות. כל מיני תרכובות, זה יכול להיות פחמן דו-חמצני, כמו שאנחנו רואים פה, או גלוקוז. כן, מילה רק על היור הזה, היור הזה הוא בעצם המחשה של איך האטומים מחוברים אחד לשני במציאות, כן, אם מישהו היה יכול להיכנס לגודל של המולקולה ולראות איך היא נראית, הוא לא היה רואה צבעים כאלה או מקלות ועיגולים, אבל זה עוזר לנו להבין איזה אטום קשור לאיזה ובאיזה צורה. אוקיי, אז אמרנו מקודם על מתכת. על מתכת, אז בשביל להבין רגע מה זה אומר מתכות על מתכות, בואו נזכר בעוד משהו שלמדנו בכיתה ח', הטבלה המחזורית של היסודות, שהיא מארגנת את כל היסודות, כן, לפי סדר עולה של מספר אטומי, 1, 2, 3, 4. לא עכשיו נסביר את כל הטבלה המחזורית, אבל כן נראה פה בחלוקה שאנחנו רואים בשקופית הזאת, אנחנו רואים שהיא מחולקת למתכות ועל מתכות. מתכות כאן, היסודות של מתכות, מסומנים בצבע כתום, והעל מתכות מסומנים בצבע ירוק. כן, רוב היסודות הם מתכות בעצם, אבל אלה שהם על מתכות, כן, חמצן, כמו שראינו מקודם, פחמן, מימן, ועוד אלו יסודות שנמצאים כאן שאפשר לראות, הם בעצם מייצרים קשרים קובלנטיים, שיתופיים. אוקיי. אז איך הדבר הזה קורה? איך נוצר קשר קובלנטי? יש לנו אטומים במרחב, למה להם בכלל להיות קשורים אחד לשני? למה זה קורה? אז כדי לבחון את התופעה הזאת של היווצרות של קשר שיתופי, נבחן איך נוצר קשר במולקולת מימן. מימן, כן, אני הולך רגע אחורה, כן, זה היסוד הראשון על מתכת, שיש בו, מספר האטומי שלו הוא אחד, המשמעות של זה, זה שיש לו פרוטון אחד בלבד. אוקיי? פרוטון אחד. ובמקרה של המימן הזה גם יש לו אלקטרון אחד. פרוטון אחד, אלקטרון אחד. אז פרוטון אחד ואלקטרון אחד זה די פשוט להבין בדוגמה הזאת איך נוצר הקשר. בואו נראה. שני אטומים במרחב של מימן נפגשים, כן, הם זזים באופן אקראי, ואנחנו יודעים שיש כוחות דחייה ומשיכה. בואו נדבר רגע על הכוחות דחייה. בין הפרוטונים של שני האטומים ובין האלקטרונים של שני האטומים, יש כוחות דחייה. גרעין של האטום המימן הזה דוחה את הגרעין של האטום המימן הזה, והדבר נכון גם לגבי האלקטרונים. אבל חוץ מהכוחות דחייה האלה, יכול להיות גם כוחות משיכה בין האטומים השונים. האם אתם אולי יכולים לחשוב בין מה למה? אז למשל בין הפרוטון לאלקטרון של האטום השני, אוקיי? ביניהם דווקא היו כוחות משיכה. ואם הכוחות משיכה האלה, כן, התגברו על כוחות הדחייה, וזה רמה מתקדמת, מי שרוצה ללמוד קצת על מאיזה תנאים יכולים להיווצר הקשרים האלה, מוזמן להרחיב. אבל אם אכן נקרה הדבר הזה, בעצם שני אטומי המימן ישתפו את שני האלקטרונים. ובעצם במקום שלכל אטום יהיה אלקטרון משלו, עכשיו יש לנו
שני אטומים שלהם יש שני אלקטרונים. והמצב הזה נחשב יציב יותר מהמצב שבו כל אחד נמצא לבד. מה זאת אומרת יציב? זאת אומרת שההסתברות, הסיכוי שנראה את המצב הזה הוא יותר גבוה מאשר המצב הקודם. למה זה נושא לשיעור אחר או למה גבירים בכימיה? אבל כן, הדבר הזה בעצם קורה, שני אטומים של מימן משתפים ביניהם שני אלקטרונים, וזה בעצם קשר שיתופי, זה קשר קובלנטי. כאן אנחנו רואים איור שמסכם את העניין, כוחות הדחייה, כוחות המשיכה ושיתוף האלקטרונים. אז הקשר השיתופי נוצר כתוצאה מכוחות המשיכה שקיימים בין האלקטרון של אטום אחד לבין הגרעין של האטום האחר. וכשנוצר קשר שיתופי, שני אטומי המימן משתפים ביניהם את שני האלקטרונים. בואו נראה דוגמאות לעוד קשרים שיתופיים. אוקיי, אנחנו רואים פה למשל גז מתן, גז חממה, ידוע גם בתור גז ביצות. ובואו נראה רגע איך נוצר הקשר הזה. זה פחמן עם ארבעה מימנים. אגב, גז מאוד בעייתי מבחינת התחממות הגלובלית. מזמין אתכם לחפש עליו באינטרנט קצת, להבין מה הבעיה. הוא נמצא הרבה גם בסיביר, מתחת לאדמה, ואם הוא משתחרר לאטמוספירה, הוא עלול בעצם להחמיר את התהליך של ההתחממות הגלובלית של אפקט החממה. אמוניה, דוגמה נוספת, גז שמשומש בתעשייה, בחקלאות, לדישון, ולאחרונה גם שמענו מי שצופה בשיעור הזה באוגוסט, אז היה פיצוץ של אמוניה בביירות, זה גז שהוא גם מאוד נפיץ, אז כן, הוא נוצר בצורה הזאת, אטום חנקן מתחבר לשלושה אטומי מימן, יש עוד דוגמאות שאנחנו רואים, זה דוגמאות נוספות לקשר השיתופי. הקשר הבא שאנחנו נדבר עליו הוא קשר איוני. קשר איוני נוצר בעצם בין איונים חיוביים של מתכת ואיונים שליליים של על מתכת. התרכובת שנוצרת היא תרכובת איונית. ולמשל כאן באיור אנחנו רואים מלח, מלח שולחן רגיל שכולנו מכירים, יש בו את התרכובת האיונית נטרן כלורי, כן? שזה בעצם איונים חיוביים ואיונים שליליים, זה ליד זה במבנה שנקרא שריג, אנחנו עוד נדבר עליו בהמשך. אבל לפני שנדבר על הקשר האיוני, קצת ידע קודם, חשוב לדעת, חייב לדעת מה זה בכלל איון. אז אטום שהוא טעון במטען חשמלי הוא נקרא איון. אטום שבעצם המטען החשמלי שלו הוא ניטרלי, הוא אטום ניטרלי. כן, למשל מקודם ראינו אטום מימן ניטרלי, היה לו פרוטון אחד פלוס, אלקטרון אחד מינוס, פלוס אחד מינוס אחד, אפס, מטען אפס, ניטרלי. וככה המצב בכל האטומים הניטרליים. אבל יכול להיות גם מצב שלאטום יהיה מספר לא שווה של פרוטונים ואלקטרונים, ואז בעצם האטום יהיה טעון במטען חשמלי. למשל, כשמספר הפרוטונים גדול ממספר האלקטרונים, זאת אומרת יש יותר פרוטונים מאלקטרונים, אנחנו נראה מטען חיובי. כאן למשל, בדוגמה הזאת של המגנזיום, אנחנו רואים 10 אלקטרונים ו-12 פרוטונים. 12 פלוס, 10 מינוס, משאיר לנו מטען חיובי של 2, ולכן זהו איון חיובי, מטען של 2 פלוס 2. הדוגמה הזאת היא הפוכה, זה איון שלילי, כשמספר הפרוטונים דווקא קטן ממספר האלקטרונים. במקרה הזה, כן, בדוגמה הזאת של איון שלילי של פלואור, יש 9 פרוטונים פלוס 10 אלקטרונים מינוס. ולכן מדובר באיון שלילי, יש אלקטרון אחד יותר מפרוטון, ולכן המטען הוא מינוס 1 פה. אוקיי, יופי. אז לפני שאנחנו נסביר על הקשר האיוני, אנחנו נראית פה את הדוגמה של NaCl, של נטרן כלורי של מלח. אתם מוזמנים קצת
להיזכר קצת בכל העניין הזה של יון עם אטומים, לעבור אולי על חלק בשיעור לפני שאנחנו מתקדמים, או פשוט דיברנו הרבה, אני דיברתי הרבה. לקחת הפסקה, לנוח, לחזור אחרי הפסקה, אנחנו נמשיך בשיעור.
שמח שחזרתם, אנחנו ממשיכים. עצרנו בדיוק בקשר היוני. וכדי להבין איך נוצר הקשר היוני, אנחנו נסתכל על דוגמה, על היצירה של נטרן כלורי, שהוא גם ידוע כמלח שולחן. ולפני כן חשוב שנבין משהו על האטומים שמשתתפים בתהליך. אוקיי, הקשר יוני הוא בעצם קשר שמשתף מתכות עם על מתכות. אטום של מתכת עם אטום של על מתכת. ובמקרה הזה, כן, מדברים על נטרן וכלור. אז אטומים של מתכת יש בדרך כלל נטייה לאבד אלקטרונים. אילו לאטומים של על מתכת יש נטייה דווקא לקבל אלקטרונים. ברגע כמובן שאטום של מתכת מאבד אלקטרון, אז הוא הופך ליון חיובי, כי יש בו יותר פרוטונים מאלקטרונים. וההפך לגבי העל מתכת, שברגע שהכלור למשל מקבל אלקטרון, אז הוא יהפוך ליון שלילי, כי יהיה בו יותר אלקטרונים מפרוטונים. אז בדוגמה הזאת אנחנו יכולים לראות, אוקיי, את נטרן וכלור במצב הניטרלי שלהם. עכשיו אמרנו, נטרן הוא מתכת, כלור הוא על מתכת, ולכן באמת לנטרן יהיה נטייה לאבד אלקטרון. אז באמת, של אטום מתכת, אטום מתכת כמו הנטרן מגיע באטום של על מתכת כמו כלור, האלקטרון יכול לעבור מהנטרן אל הכלור. במצב הזה נוצר לנו יון חיובי ויון שלילי. יון חיובי הנטרן, אוקיי, והכלור הפך ליון שלילי. כן, יש בו יותר אלקטרונים מפרוטונים בכלור, ופחות אלקטרונים מפרוטונים בנטרן. ובעצם, ברגע שאחד מהם הוא בעל מטען חיובי פלוס, נטרן יון חיובי, כלור הפך ליון בעל מטען שלילי מינוס, ואנחנו זוכרים מתחילת השיעור, פלוס ומינוס נמשכים, אוקיי? ובאמת יש ביניהם כוחות משיכה, אלקטרוסטטיים, ובזכות הקשרים, בזכות המשיכה הזאת, נוצר לנו הקשר היוני. אוקיי? הנה עוד פעם, תזכורת, גם אנחנו רואים בדוגמה הזאת, אנחנו יכולים לראות את המספר הפרוטונים שיש בנטרן, מספר הפרוטונים שיש בכלור, כן, האות P היא מסמלת פרוטון, E מסמל אלקטרון. בהתחלה הם ניטרלים, יש אותו מספר, ואחרי שעובר אלקטרון יש לנו בעצם פה 10 אלקטרונים לעומת 11, כאן יש לנו בכלור 18 אלקטרונים לעומת 17, ולכן הכלור הוא שלילי, הנטרן הוא חיובי, ושימו לב, נוצר בעצם מבנה שנקרא גביש או שריג, ואנחנו רואים בעצם יון ליד יון ליד יון ליד יון, מסודרים אחד ליד השני, באמת מלח למשל, הוא מסודר בדיוק בצורה הזאת, וחשוב להבין פה, כן, האלקטרונים הם לא משותפים, כמו שראינו בקשר השיתופי הקובלנטי, אלא המשיכה היא נובעת בגלל המשיכה האלקטרוסטטית, המשיכה של מטענים חיוביים למטענים שליליים. אוקיי? אז זה זמן התרגול, לראות שהבנו בעצם את הנושא. יש לכם מתחת למשפט החסר, הלוקה בחסר, בנק מילים שאנחנו צריכים למלא. יש פה גם מילים שבכלל לא צריכים להיות. בואו ביחד ננסה לפתור את העניין. אז בקשר יוני, אטום מתכת אלקטרונים, והפך ליון איזשהו יון, נקשר לאטום של על מתכת. אוקיי, בואו נתחיל בזה. בקשר יוני, אטום מתכת אטום מתכת איבד אלקטרונים, והפך ליון חיובי, נקשר לאטום של על מתכת אם אחד איבד אלקטרונים, אז השני כנראה קיבל אלקטרונים, והפך ליון הפוך, שלילי. אוקיי? אז בקשר יוני, עוד פעם, שאטום מתכת שאיבד אלקטרונים והפך ליון חיובי, נקשר לאטום של על מתכת שקיבל אלקטרונים והפך ליון שלילי,
שני איונים קשורים זה לזה בכוחות משיכה. מה אתם אומרים? אם אמרתם חשמליים, צדקתם בגדול. כן, כוחות משיכה חשמליים. זהו הקשר היוני. בואו נראה איזשהו סרטון קצר באנגלית מאתר, מיוטיוב, אתם יכולים לראות גם בעצמכם, יש פה קישור לאתר. הסרט הוא באנגלית, אבל אנחנו נראה אותו כרגע בהשתקה, נסביר תוך כדי בעצם מה אנחנו רואים פה. לא נראה גם את כל הסרטון אם אתם רוצים, זה בעצמכם אחר כך. אוקיי, אז אנחנו רואים פה בעצם שני כלבים שהם כאילו מסמלים לנו, שני אטומים נפרדים, אתם יכולים לראות הם בתוך חישוק, החישוק הזה, זה ענן האלקטרונים שלהם. ובואו נראה בעצם מה קורה בקשר יוני. אוקיי, אז אמרנו בקשר יוני בעצם מתכת, היון מתכת, האטום מתכת מוסר אלקטרון לעל מתכת. פה אנחנו רואים האטום מתכת, מסר אלקטרון לעל מתכת, ובעצם בגלל זה אטום אחד נטען במטען חיובי, השני בשלילי, ונוצר לנו יון חיובי ויון שלילי, והם מושכים בעצם, נמשכים אחד לשני בקשרים, במשיכה חשמלית, משיכה אלקטרוסטטית. לעומת זאת, קשרים קובלנטיים, כן? מה שאנחנו רואים כאן, בעצם שני אטומים, כמו שני אטומי מימן, משתפים את האלקטרונים שלהם. זה, את זה, זה לעכשיו, מה שלמדנו עד עכשיו, אתם יכולים לראות את הסרטון אחר כך בבית עד הסוף, מדבר על עוד סוג של קשר כימי, אבל זה עבור מה שאנחנו למדנו. אז לסיכומו של עניין. מה ההבדל בעצם בין קשר שיתופי, קובלנטי, לקשר יוני? איזה סוג של אטומים מרכיב הקשר? אז בקשר יוני זה תמיד יהיה יונים של מתכת עם על מתכת. זה ההגדרה של קשר יוני. בקשר שיתופי, מולקולות של יסודות, כמו חמצן למשל, ובתרכובות מולקולריות, כמו בפחמן דו-חמצני או גלוקוז. מה אופן שיתוף האלקטרונים? כמו שראינו עכשיו בסרטון של הכלבים. קשר יוני, אלקטרון עובר מאטום מתכת לאטום על מתכת. מעביר אלקטרון, ואז נוצרת משיכה. לעומת קשר שיתופי, שהאלקטרונים בעצם משותפים בין האטומים. ומה בעצם גורם לקשר, ממה נובע הקשר? אז בקשר יוני הוא נובע מהמשיכה החשמלית בין יון חיובי ליון שלילי. ובקשר שיתופי, הקשר נובע מהשיתוף אלקטרונים יחד. כל הכבוד, אנחנו מתקדמים יפה מאוד, ואנחנו עוברים לנושא האחרון של יכולת קישור, שבעצם מסביר לנו למה אטומים מסוימים יוצרים קשרים בכמות גדולה יותר, אולי מאטומים אחרים, מה מאפילה, האם כל האטומים יכולים לקשר באותה מידה, אז בואו נראה. חוזרים שוב אחורה. ניקח עוד פעם את הדוגמה של אטום מימן, כי הוא באמת אטום יוצא דופן, יש לו רק אלקטרון אחד כשהוא ניטרלי ורק פרוטון אחד, ויש לו רק אלקטרון אחד בעצם שהוא יכול לשתף בקשרים שיתופיים. אוקיי? באטומים גדולים יותר, שיש להם שלושה אלקטרונים ויותר, לא כל האלקטרונים נמצאים באותו מרחק מן הגרעין, וגם לא כולם משתתפים בקשר כימי. אוקיי, מה זאת אומרת? בואו נראה דוגמה לאטום מסוג אחר. למשל, פלואור. אוקיי, פלואור שאתם אולי מכירים את היסוד הזה ממשחות שיניים שהוא נמצא בו. אוקיי, פלואור, בעצם יש לו 9 אלקטרונים. ושניים מהם הם פנימיים, באמת נמצאים רוב הזמן בקרוב לגרעין. ושבעה מהאלקטרונים הם אלקטרונים חיצוניים, והם נמצאים רוב הזמן באזור המרוחק יותר מן הגרעין. אלקטרונים החיצוניים, כן, אלקטרונים חיצוניים הם היחידים מבין האלקטרונים של האטום שיכולים להשתתף בקשרים כימיים עם אטומים אחרים.
וזה חשוב מאוד. אוקיי? אם אנחנו מסתכלים פה על האיור הזה, אוקיי, אנחנו רואים, יש לנו מודל של פלואור, יש לו 9 פרוטונים, 2 אלקטרונים נמצאים קרוב יחסית לגרעין, והם נקראים אלקטרונים פנימיים, ו7 אלקטרונים הם האלקטרונים החיצוניים. והם קצת יותר רחוקים, הם יותר רחוקים מהגרעין רוב הזמן, והם אלה שהשתתפו בקשר שיתופי. בעצם נמשיך עם הדוגמה הזאת של הפלואור, כאשר אטום פלואור אחד יותר יוצר קשר שיתופי, למשל, עם אטום פלואור אחר, הם משתפים ביניהם 2 אלקטרונים חיצוניים. כל אחד מן האטומים תורם אלקטרון חיצוני אחד לקשר. כך נוצרת מולקולה של היסוד פלואור. אתם יכולים לראות, כן, שבדיוק בנקודה הזאת המשותפת פה, איך שמראים לנו במודל, זה בעצם משתפים 2 אלקטרונים חיצוניים, זאת אומרת, האלקטרונים האלה הם אלקטרונים ששייכים לשני אטומים יחד. מה המשמעות של הדבר הזה? תכף אנחנו מרחיבים עוד כדי להבין, ולמה זה קורה ככה? גם את זה עוד מעט אנחנו נסביר. בואו נראה עוד דוגמה. למשל, אטום הפחמן. כן, המספר האטומי של פחמן הוא 6. ולכן יש לו 6 אלקטרונים. 6 אלקטרונים, מתוכם 2 הם פנימיים ו4 חיצוניים. מה שאתם רואים פה מצד פה, בהדמיה, זה בעצם, אנחנו רואים רק את האלקטרונים החיצוניים. אוקיי, 4 אלקטרונים חיצוניים, את השניים אנחנו לא מראים כי הם לא משתתפים בקשר. ואטום פחמן יכול ליצור 4 קשרים שיתופיים. למשל, עם 4 אטומים של מימן. אגב, אם אטום פחמן יוצר קשרים עם 4 אטומי מימן, הוא יוצר מולקולה של משהו שכבר ראינו לפני הפסקה, איזה מולקולה? כן, מולקולת מתאן. בואו נראה את זה שוב. יפה. מתאן. אז לכל יסוד יש בעצם יכולת קישור ייחודית לו. יכולת קישור, כן, זה בעצם כמה קשרים כימיים יכול ליצור היסוד. אז בואו נתחיל דווקא מהדוגמה של פחמן. פחמן, יש לו 4 אלקטרונים חיצוניים, והוא יכול ליצור 4 קשרים. מימן, אוקיי, יש לו רק אלקטרון אחד, והוא גם יכול ליצור רק קשר אחד. חנקן. חנקן יכול ליצור 3 קשרים. חמצן יכול ליצור 2 קשרים. וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, מה? אתם צריכים לזכור את העניין הזה של יכולת קישור בעל פה? פשוט לזכור שלכל יסוד יש יכולת קישור שונה? לא בדיוק. יש דרך גם לדעת בצורה אחרת מה יכולת הקישור של היסוד. זה קשור למספר האלקטרונים החיצוניים. אתם זוכרים, ורגע נחזור אחורה במצגת, אחורה, אחורה, הרבה אחורה, לטבלה המחזורית. אמרנו מספר האטומי, כן? הוא מייצג את מספר הפרוטונים ומספר האלקטרונים. מה שמיוחד בטור האחרון בטבלה המחזורית, אם אתם זוכרים מכיתה ח', אלה הם הגזים האצילים, והם גם היסודות שבטבע אנחנו נמצא אותם, לא עושים שום קשר עם אף אטום אחר, מפני שיש להם את המספר המקסימלי של האלקטרונים שיכול להיות להם. זאת אומרת, הם לא רוצים לשתף את האלקטרונים שלהם, הם יציבים. אין להם מקום גם לשתף עוד אלקטרונים. היכולת קישור שלהם היא 0. וכל הרמות בעצם שנמצאים סביב הגרעין, מלאות במספר האלקטרונים המקסימלי. יכול להיות שהדבר הזה הוא קצת לא ברור לכם,
אתם יכולים להיזכר מזה משיעורים בכיתה ח' או לחזור אחורה, אבל העיקרון הזה הוא מה שקובע גם את הקשר השיתופי. סליחה, את ה... מה שקובע את היכולת קישור. אוקיי, אטומים מסוימים כמו פלואור, חמצן, חנקן ופחמן, הם יוצרים קשרים כימיים כך שהם משלימים את מספר האלקטרונים החיצוניים שלהם לשמונה. אוקיי, אתם רואים למשל בדוגמה של הפלואור, כשהוא מתחבר עם פלואור אחר, הוא מצליח להשלים, כן, לשמונה אלקטרונים. יש לו 2, 4, 6 אלקטרונים שהוא לא משתף, שהם שלו, את האחד שלו ואחד של האחר, סך הכל 8 אלקטרונים. ההשלמה הזאת של 8 היא מה שהופכת אותו ליציב, ואם הוא מצליח להשלים לשמונה אלקטרונים, זה אומר שהוא בעצם שלם, אפשר להגיד, מבחינה כימית יציב, ולכן יכולת הקישור שלו היא 1. חסר לו אלקטרון אחד כדי להשלים לשמונה. אוקיי, ועכשיו בואו נסתכל רק על השלוש שורות הראשונות בטבלה המחזורית, ומה שאנחנו רואים כאן, בכל יסוד יש לנו בצד ימין למעלה את מספר האלקטרונים החיצוניים. כן, מצד המספר השני זה המספר האטומי. אז אנחנו רואים למשל, בשורה הראשונה למימן, יש אלקטרון חיצוני אחד. הוא רוצה להשלים לשניים. הוא רוצה להיות כמו הליום, כי הליום הוא יציב. ולכן חסר לו רק אלקטרון אחד כדי להגיע למצב הזה. לכן יכולות הקישור שלו היא 1. לעומת זאת, למשל, ניקח את הפחמן. פחמן יש לו 4 אלקטרונים חיצוניים. בשביל להשלים ל8, אוקיי, הוא צריך עוד 4 אלקטרונים. ולכן הוא יכול למשל ליצור 4 קשרים עם מימן. המימן יתרום לו, 4 מימנים יתרמו לפחמן 4 אלקטרונים, ואז הוא יגיע ל8 אלקטרונים. וככה הוא יהיה יציב יותר. שימו לב שאנחנו מדברים פה על על-מתכות, כן? בקשרים שיתופיים אנחנו מדברים על על-מתכות, ולכן אני לא מתייחס לליטיום, נטרן, מגנזיום, אלומיניום. אוקיי, והדבר נכון גם לשאר האטומים שאתם רואים בטבלה. גם הגופרית, למשל, יש לה 6, רוצה להשלים ל8, יכולת הקישור שלה יהיה 2. אוקיי, בעצם הטורים בטבלה המחזורית מייצגים לנו את המספר האלקטרונים החיצוניים. כן, כל האטומים שנמצאים בטור הראשון, יש להם אלקטרון חיצוני אחד. וכל האטומים בטור האחרון, כן, שאלו הם הגזים האצילים, יש להם 8 אלקטרונים ברמה החיצונית ביותר. ובגלל זה, או במקרה של הליום, שהוא יוצא דופן, בכלל, השורה הראשונה היא יוצא דופן, היא רק מתייחסת רק לשני אלקטרונים, שזה השכבה הראשונה, אבל מהשורה השנייה ואילך, אנחנו יכולים להגיע לבאמת 8 אלקטרונים. וניאון, ארגון, למשל, כן, גזים אצילים, יש להם 8 אלקטרונים ברמה החיצונית, לפלואור 7, לחמצן 6, לחנקן 5, כן, אנחנו רואים הכל מתאים לפי הטור. אוקיי, הנושא הזה אני מזמין אתכם לחקור גם בעצמכם, להסתכל על הטבלה המחזורית, להסתכל אולי על עוד הדמיות או בספרי לימוד שלכם, להבין את העיקרון הזה יותר לעומק. עד כאן למדנו שיעור מעמיק וחשוב מאוד בכימיה, על קשרים כימיים, כן, של יסודות, שבעצם יוצרים את כל החומרים שאנחנו מכירים. אני מקווה מאוד שהשכלתם, גם שנהניתם, מזמין אתכם להרחיב עוד את הידע בעצמכם ולשאול שאלות את המורים שלכם בעניין. מקווה שנהניתם.